שאני מקום ראשון, וזה אומר שהייתי בדקר. ומה אתה אומר למצלמה? זה לא יאמן, לא יאמן. 11,000 הקילומטרים, ביותר מ100 שעות של מרוץ שעבר הצוות בתחרות הקשה בעולם, היו חוויה שלעולם לא ישכחו. הם מצטרפים לרשימה ייחודית של אנשים מיוחדים, אשר יכולים כל חייהם להביט קדימה בגאווה ולספר שהם סיימו את תחרות הדקר. בתוך יומן מסע להתערבב ולא להיבלע רושם. בנוסף להצלחה הקבוצתית, מקבל איציק בריל הזמנה רשמית לנהוג בשביל קבוצת ניסן העולמית בעונת המרוצים הקרובה, והופך בכך לנהג הישראלי הראשון הזוכה לכבוד זה. כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. גובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע, מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות